חג סוכות שבעזרת השם בא לנו לטובה, זה מובא בספרים הקדושים שמתגלה אור החסדים. אור החסדים פירוש הדבר שמתגלה האהבה הנצחית שיש בין עם ישראל, בין נשמות ישראל לקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר שחג סוכות כל המהות שלו זה לגלות את האהבה, את החיבור ואת הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. בזוהר הקדוש כתוב שהפעולה של חג סוכות, שלא נחשוב שזה רק לימים האלה של החג, אלא למעשה כפי איך שאנחנו מקיימים את מצוות החג, ואיך שאנחנו מתחברים עם הסוכה ועם ארבעת המינים ובתפילה עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו ממשיכים את ההשפעה הזאת לכל השנה. פירוש הדבר שאנחנו בחג סוכות יוצרים את הקשר שלנו לכל השנה עם הקדוש ברוך הוא. הזוהר הקדוש אומר שארבעת המינים נקראים כלי נשק של עם ישראל, כלי נשקו של האדם היהודי. כך הזוהר קורא לארבעת המינים. ולכאורה זה לא מובן מדוע אם אנחנו לוקחים ארבעה מיני צמחים, הלולב, האתרוג, הערבה וההדסים, מדוע על ידי המצווה של הלולב זה נקרא כלי נשק של עם ישראל? מדוע הזוהר מכנה את זה במושג הזה של כלי נשק? הוא מובא בספרים הקדושים, מובא פירוש מאוד עמוק לדבר הזה. כי באמת כל המלחמות של עם ישראל, הכל תלוי רק בנקודה אחת. עד כמה אנחנו זוכים להיות מחוברים עם הקדוש ברוך הוא. כי ברגע שהאדם היהודי באמת מחובר עם הקדוש ברוך הוא, אז למעשה אי אפשר לעשות לנו שום דבר. רב חיים מוולוז'ין אומר, אפילו האדם ילך במקום של סכנה, אבל אם הוא רואה, חושב, מביט, מתפלל לקדוש ברוך באותו זמן, אי אפשר להזיק לו. ועל זה דוד המלך אמר, גם כי ילך בגי צלמוות לא ירא רע. למה? כי אתה עמדי. כי ברגע שאדם מרגיש כי אתה עמדי, הוא מרגיש את הקשר ואת החיבור לקדוש ברוך הוא, אז באותו רגע אי אפשר לפגוע בו. הגמרא אומרת, שמספרת מספר סיפורים, הסמך מם הלך לקחת נשמות של צדיקים, אם זה דוד המלך, או סיפור על רבא בר בר חנה, במובא בגמרא. כשהגמרא אומרת שבשעה שהם למדו תורה, הוא לא יכל להתקרב אליהם. הוא היה צריך להפסיק לגרום להם, להפסיק ללמוד תורה כדי לקחת אותם, כדי לעלות אותם למעלה. מכאן אנחנו לומדים שבעצם הניצחון האמיתי של עם ישראל במלחמות הרוחניות, הגשמיות, בכל מה שעובר עלינו עכשיו בתקופה הזאת, שבעזרת השם יתקיים בנו שנה מבורכת, שנה של התקרבות לקדוש ברוך הוא, הכל בעצם זה תלוי בנקודה הזאת, עד כמה אנחנו מרגישים את החיבור ואת הקשר לקדוש ברוך הוא. העניין של חג סוכות, כך אומר הזוהר הקדוש, זה נקרא כלי נשק של עם ישראל, ארבעת המינים, והסוכה, מכיוון שהסוכה נקרא צילה דמיימנותה, צל האמונה, צל השכינה. ברגע שאנחנו נכנסים לסוכה, אנחנו נכנסים לצל של השכינה. ברגע שאנחנו לוקחים את ארבעת המינים, אנחנו לוקחים כלי נשק בידיים שלנו. ובכל זה מדוע? כי אז מתגלה החיבור והקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שמתגלה החיבור והקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, בזה אנחנו מנצחים את כל המלחמות שלנו, כי הכל תלוי בזה. גם מובא בחז"ל, בכמה מקומות, במדרש, בגמרא, בכמה מקומות, מובא בחז"ל שתמיד האויבים היו רוצים להפחיד את עם ישראל, כביכול הם מנותקים מהקדוש ברוך הוא. כי ידעו שברגע שאנחנו מחוברים מהקדוש ברוך הוא, לא יכולים לעשות לנו שום דבר. לכן בלעם אומר לבלק, לך ויעצך את אשר יעשה לך העם הזה באחרית הימים. אומר בלעם, אומרת הגמרא, שבלעם גילה לבלק סוד גדול. אתה רוצה להזיק להם, אתה רוצה לגבור עליהם, אתה רוצה להילחם איתם, אתה חייב להפריד אותם מהקדוש ברוך הוא. אתה חייב לעשות פירוד בינם לבין הקדוש ברוך הוא. לכן כל עבודתנו למעשה זה ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. זה הכוח של חג סוכות. ארבעת המינים, אנחנו לפי שיטת רבנו אריה קדוש, והמקור של רבנו אריה קדוש זה ספר היצירה, שאנחנו לוקחים את ארבעת המינים בידיים, אנחנו בעצם נוטלים אותם ומניפים אותם לצד דרום, לצד צפון, אחר כך למזרח, אחר כך למעלה ולמטה, ואחר כך למערב. פירוש הדבר, כל ארבע רוחות השמיים ולמעלה ולמטה. שישה כיוונים אנחנו נוטלים את הלולב. שואלים שאלה, באמת, מה העניין, מה הסיבה שאנחנו צריכים ליטול את הלולב לכל ארבעה רוחות השמיים ולמעלה למטה?
יש בזה כמה וכמה סיבות עמוקות מאוד בעניין הזה של נטילת הלולב לכל הצדדים. אחת הסיבות היא שאמרנו שלמעשה על ידי נטילת הלולב מתגלה אור החסדים. מה זה אור החסדים? אור האהבה והחיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו נוטלים את זה לכל רוחות השמיים, מכיוון שכל צד, אם זה מזרח, מערב, צפון, דרום, למעלה, למטה, זה מרמז, זה כתוב בספר היצירה, זה מרמז על המצבים השונים שאנחנו עוברים בחיים. לדוגמה, מזרח זה זריחת החמה. זה, יש ימים שזורחת לנו, האור זורח לנו, יש לנו מוכין, יש לנו לב, אנחנו מרגישים טוב, אנחנו שמחים, אנחנו מרגישים שאנחנו יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, או לפעול בכל פעולה שאנחנו צריכים, כי מאיר לנו אור, מאיר לנו אור בלב, אור בנפש, אנחנו יכולים לעשות, זה הסוד של צד מזרח, אבל אחר כך כולנו יודעים, לפעמים השמש שוקעת, האור שוקע, אז אנחנו בבחינת עכשיו שקיעה, צמצום, חושך והסתרה, צפון זה עניין של גבורות, זה עניין של עושר, זה עניין הגשמי של העולם הזה. ואילו הדרום זה העניין של הרחמים, של החסדים, של האהבה, של החוכמה. למעלה, מצבים שאנחנו עולים למעלה. למטה, מצבים שאנחנו יודעים למטה. לכן כל ארבעה רוחות השמיים ולמעלה ללמטה מרמזים למעשה על מצבי הלב ומצבי הנפש שאנחנו עוברים כל החיים שלנו וכל השנה. אנחנו עוברים את המצבים האלה. על ידי נטילת הלולב לכל ארבעה רוחות השמיים, למעשה אנחנו מגלים בכל ארבעה רוחות השמיים, בין אם אנחנו נהיה בזריחה, בין אם נהיה בשקיעה, בין אם אנחנו נהיה בצפון בגבורות ונצטרך לעסוק בדברים גשמיים, בין אם נהיה בתורה ובחוכמה שזה סוד הדרום. בכל המצבים האלה אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. מהנטילת לולב אנחנו מקבלים כוח להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בכל אחד מהמצבים שיעברו עלינו. היום, הדברים שאמרנו, זה לא רק מהלך, עצה, מצווה בעבודת השם. למעשה, זה כמעט כל המציאות שלנו. התחברות עם הקדוש ברוך הוא, זה מה שכתוב במשנה, בסוף מסכת סוטה, שבעקבת הדמשיכה, היוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה, והיוקר יאמיר, קלה כמה בחמותה, שזה העניין של הסכסוכים, עם אחד עם השני, פני הדור כפני הכלב, זה עזות, עזות וחוצפה, וכעסים, והקפדות, ומסיים את המשנה למעשה בהלכה. מה ההלכה? מהי ההלכה לעקבת הדמשיכה? אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. פירוש הדבר שחזל גילו לנו במשנה הזאת, שככל שאנחנו מגיעים לזמן של הגאולה, ואנחנו מאוד מקווים שהשנה הזאת נזכה לגאולה שלמה, על השנה הזאת אומרים הרבה צדיקים בשם החתם סופר, שאמר על הפסוק, מאשפות ירים אביון, אשפות תפשין פי א', ורבי יהושע פינטו כותב על זה שכוונת החתם סופר זה על שנת תשפ"א שתהיה גאולה. מאשפות ירים אביון, אביון זה עם ישראל בגלות, בצער, בצמצום שאנחנו עוברים, ואומר החתם סופר ירום קרנם של ישראל, מאשפות תשפ"א. אנחנו גם רואים איך שכל העולם משתנה, כל העולם מתהפך, יש ניסיונות, הכל מתגבר, כל המהלכים וכל מה שעובר עלינו, הכל מאוד מאוד מתגבר. וכאשר אנחנו שואלים את השאלה, והרבה אנשים שואלים, למעשה כי אני מאמין שכולם שואלים את השאלה, מה אנחנו יכולים לעשות במצב הזה? פה סוגרים אותנו, פה מצמצמים אותנו, פה מפחידים אותנו, שאנחנו כולם מרגישים שיש פה הרבה יותר דמיון ממציאות, וכבר לא מבינים בכלל מי נגד מי ומה רוצים מאיתנו. הנקודה היא שבעקבת הדמשיכה, לפני הגאולה, באמת אנחנו לא מבינים. זה הנקודה, לא להבין. הנקודה היא לא להבין. אז אם לא מבינים, אז מה נעשה? זה מה שאומרת המשנה. אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. פירוש הדבר, זה הסוד של הנטילת לולב. גם אם נהיה במזרח, בזריחת האור, בגדלות המוחין, בין אם נהיה במערב, בשקיעת האור, בכל מצב, למעלה, למטה, מהצפון, דרום, איפה שלא נהיה, אנחנו, הנטילת לולב זה לקבל את הכוח לכל השנה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אחד הדברים זה אין כוחם של אלה אלא בפיהם. הכוח של עם ישראל האמיתי זה בפה, לפעול את זה בפה. לכן צריך מאוד, בחג סוכות המצווה שמשפיעה עלינו כל השנה, זה כמו שאמרנו, זה נטילת לולב. אבל במשך כל השנה צריך להתחזק בעיקר בתפילה, בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. זה לקחת ספר תהילים, תיקון הכללי, לדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, ליקוטי תפילות. לא משנה איך, העיקר שאדם יתחבר על ידי הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. להתרגל כמה שיותר
להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לספר לו, לבקש ממנו, להודות לו, לשבח אותו, כל אחד מה שהוא מרגיש בלב, העיקר, דבר עם הקדוש ברוך הוא, תתחבר איתו. וזה מעורר הדיבורים והרצונות והכיסופים שלנו להתחבר איתו, מעוררים רחמים מאוד מאוד גדולים. סיפר לי אחד מהצדיקים, סיפר לי שלפני כמה זמן, הוא אמר לי, ככה הלשון הייתה שלו, שהוא אמר לי שהוא ראה מעין גילוי, לא בדיוק גילוי, אבל מעין גילוי, וכמה בשמיים מחכים לרצונות הפנימיים של לב האדם להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כי מה שאנחנו צריכים לעשות, יש מצוות, יש הלכות, יש דרך, אנחנו חיים בעולם שלנו, צריך לפעול פעולות בעולם שלנו. מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו ועוזר לנו, בוודאי שאנחנו נשתדל תמיד להיות בסור מרע ועשה טוב. אבל הפנימיות היום של הכל זה הלב. רחמנה ליבאי ביי. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. הלב שלנו, מה הוא רוצה מהלב שלנו? שכל הזמן נרצה ונגלה לפניו בפינו, באמת לא חסר לנו העולם הזה, אתה חסר לנו. להגיד לקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נגיד לו, אתה חסר לנו, לא העולם הזה חסר לנו. כי אם אדם מרגיש שחסר לו העולם הזה, צריך לדעת בשורש, אם הקדוש ברוך הוא היה מאיר לכל אחד מאיתנו את האור שלו, את האהבה שלו, את הנעימות שלו, את החסד שלו, לא, אנחנו לא היינו מרגישים שום חסרון בעולם הזה. חסרונות העולם הזה זה רק לעורר אותנו להתבונן בחסרון האמיתי. עכשיו זה שנה, זה עת רצון מאוד גדולה, זה תשפ"א, שיתקיים בכל עם ישראל, בכל נשמה יהודית, מהשפות ירים אביון, אומר החמרם סופר, ירום קרנם של ישראל. השנה התגלה גודל מעלת עם ישראל. ההכנה שלנו לקראת זה, זה עכשיו חג סוכות, זה לשבת בצל האמונה. הסוכה זה לקראת צל האמונה. כל רגע וכל שעה שאנחנו יושבים בסוכה, מאיר לנו מהשכח. זה אור רוחני, מאיר לנו מהשכח שם הוויה, י' כ' ו' כ'. זה השגחה פרטית, זה להרגיש את הקרבה לשם. אבל הכלי נשק להילחם במצבים הקשים שעוברים עלינו, שם, גם כן שם להרגיש את הקדוש ברוך הוא, זה על ידי הנטילת לולב. הנטילת לולב, לכן אומר הזוהר הקדוש, זה נקרא הכלי נשק של עם ישראל, כי על ידי זה אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. ואין לעם ישראל שום כלי נשק אמיתי, זה הכל דמיון. לא ממון ולא לא מטוסים ולא שום דבר אנחנו לא באמת יכולים לעשות. אם אנחנו רואים שמשהו בעולם הזה עוזר לנו, השורש שלו זה שאנחנו קרובים לקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה שליחים. אז לפעמים זה יכול להיות בדרך כזאת או בדרך כזאת. אבל היסוד זה ההרגשה של הקרבה לקדוש ברוך הוא. ולכן כשאנחנו נכנסים לצל האמונה, אנחנו צריכים להתחזק. הרב תיקן עכשיו תקנה גדולה ועצומה להגיד 7 פעמים תיקון הכללי כל יום. מי שיכול לעשות את זה, זה מה זה 7 תיקון הכללי? זה 7 חומות. כל פעם שאדם אומר תיקון הכללי, באותו יום נבנה סביבו חומה. 7 חומות, הסתרה כבר לא יכולה להגיע. אבל גם מי שמרגיש שעדיין קשה לו, שיתחיל 2, 3, 4 פעמים, ועוד מעט אנחנו נראה כמה אנחנו צריכים את זה. צריך לדעת, תיקון הכללי זה שומר עלינו. זה עושה, כל פעם שאדם אומר תיקון הכללי, באותו יום בנה סביבו חומה. והחומה, ויום ליום יביע עומר, וככה מכל פעם שאנחנו מתחזקים בזה, על ידי זה אנחנו בעזרת השם ננצח את כל המלחמות שלנו. עכשיו בעזרת השם נגיד, נדבר על עוד נקודה אחת, אחת המצוות של חג סוכות, שעליה כתוב בגמרא, הגמרא אומרת שהיו עושים שמחה גדולה מהמצווה הזאת. המצווה הזאת נקראת מצוות ניסוח המים. ניסוח המים זה היה בזמן שהיה בית מקדש, היו שואבים מים ממעיין שהיה ליד בית המקדש, מעיין הגיחון, והיו לוקחים את המים, והיו מנסחים את המים, היה על גג המזבח, היה נקב. והנקב הזה היה יורד עד למטה, עד למטה לתאומות, זה היה יורד לבור עמוק מתחת למזבח, והגמרא אומרת שהנקב הזה, ממתי הנקב הזה נמצא? מבריאת העולם. הנקב הזה נמצא מבריאת העולם ונקרא, היו שם 2 נקבים, הם נקראים השיטין. לכן אומרת הגמרא, רמז לדבר בראשית, אותיות בראשית. בראשית ברא את השיטין. פירוש הדבר שהנקבים האלה היו מבריאת העולם, הם היו שם מתחת למזבח. כשבנו את בית המקדש ואת המזבח, בנו את המזבח באופן כזה שיש שתי צינורות דקים בתוך המזבח שיורדים עד לשיטין, ושם רק בחג סוכות, בכל המועד של חג סוכות, היו שואבים מים,
באחד מכלי המקדש, ובבוקר היו מנסחים את המים. והגמרא אומרת שהמצווה הזאת כל כך שמחה את עם ישראל, עד שכל הלילה היו ריקודים. לא, ריקודים כאלה כמו שהיו בבית המקדש, מהמצווה של ניסוח המים, לא היה עוד מעולם. עוד אף אחד, שום גוי, שום אומה, שום מסיבה, שום דבר לא הצליח לעשות כאלה ריקודים. הגמרא במסכת סוכה מתארת את הריקודים, ועל זה כתוב, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מיהווה. שואלים בספרים הקדושים שאלה, מדוע דווקא המצווה הזאת גרמה לשמחה כל כך גדולה? הרי, ברוך השם, יש לנו תרי"ג מצוות, ופרטי מצוות אין ספור, וגם בבית המקדש עצמו, קורבנות וקטורת והדלקת המנורה ונסחים, וכל כך הרבה מצוות היה לנו גם בבית המקדש עצמו, וגם בכל המציאות של עם ישראל. מדוע דווקא המצווה הזאת, של מצוות ניסוח המים, כל כך גדולה הייתה המצווה הזאת ששמחה כל כך את עם ישראל? עד שאומרים שלא היה שמחה מבריאת העולם, לא היה כזאת שמחה. מי שלא ראה שמחה בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, והדבר מובא בעוד ספרים קדושים, שיש פה רמז מאוד מאוד עמוק על סדר ההנהגה שלם של הקדוש ברוך הוא. כי ידוע שכל מצווה, זה לא רק העניין הטכני של המצווה, אלא כל מצווה פועלת מהלך רוחני שלם. ובאמת, המהלכים הרוחניים של המצוות, גם המצוות של בית המקדש, שאין לנו כרגע בית מקדש, המהלכים הרוחניים של המצוות לא התבטלו. והגמרא אומרת שדין של ארבע מיתות בית דין בטל. ארבע מיתות בית דין עצמם לא בטלו. פירוש הדבר, המשמעות העמוקה, שכל המצוות, אם זה קורבנות ואם זה קטורת ואם זה הדלקת המנורה ואם זה שנת היובל, הכל קיים כל הזמן בעם ישראל. עכשיו רק מבחינה רוחנית. אז אומר רבי נתן, וזה כמו שאמרנו, זה מובא בעוד ספרים, השורש של מצוות ניסוח המים זה שורש מאוד מאוד גבוה. ואם נתבונן, מה היו עושים? היו לוקחים מים, שואבים אותם ממעיין. מאיפה המעיין בא? ממעמקים. הוא בא מעמקי האדמה. היו לוקחים את המים האלה, מעלים אותם על גג המזבח, והיו מורידים את המים, היו שופכים את המים לתוך השיטין, לתוך הנקבים שהיה על גג המזבח, והמים האלה היורדים עד לתאומות. אומר רבי נתן, שהמים אין מים אלא תורה. ידוע שבכל מקום, בהרבה מקומות שכתוב בתורה, נביאים כתובים, העניין של המים זה מרמז על העניין של התגלות התורה. יש מים כאלה שמגיעים עד לתאומות. מה זה התאומות? מה העניין של המים האלה שיורדים ונשפחים עד לתאומות? זה המים שיורדים לתאומות, וכמו שאמרנו, אין מים אלא תורה ואור רוחני, שמחזירים בתשובה את הנשמות שנפלו למקומות הכי נמוכים. זה סוד התאומות. זה נקרא נוקבה דה תאומה רבה. כל נשמות ישראל שנפלו לכל התאוות הקשות של העולם הזה, ולכפירה, ולמקומות מאוד מאוד קשים, לחזור מהם בתשובה, לגלות את הקדוש ברוך הוא מהם, יש סוד שיש מים כאלה שהם יורדים עד לתאומות, ומחיים ומעוררים את כל נשמות ישראל לחזור בתשובה. אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, תורה י"ב חלק שני, ואפילו מי שנפל לבתי עבודה זרה ולמקומות המתונפים, הלשון הכפולה, בתי עבודה זרה זה כפירות באמונה. המקומות המתונפים זה עומק עומק התאוות של העולם הזה. אפילו מי שנפל לשם, יש גם לשם מים ואור ותורה ורוחניות שמגיעה לשם. על ידי מצוות ניסוח המים, היו ממשיכים למעשה את ההערה הרוחנית לנשמות הכי נידחות, הכי רחוקות, היו ממשיכים לשם ההערה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, וזה מובא בעוד בספרים, אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, לפני המלאכים, לפני כל העולמות, לפני הצדיקים, לפני כל נשמות ישראל, כמו יהודי שבא ממקומות רחוקים וחוזר ומתקרב לקדוש ברוך הוא. אין כזה שמחה. השמחה הכי גדולה זה העלייה של האדם היהודי. שאדם יהודי מתקרב במקומות האלה, זה כל העולמות עושים את השמחה הכי גדולה. זה הסוד של לא, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. מי שלא יכול לראות את השמחה שיש בכל העולמות, מכיסא הכבוד ועד סוף כל העולמות, שיש יהודי אחד שמתעורר בתשובה ומתקרב לקדוש ברוך הוא, לא ראה שמחה מימיו. כי זה שורש כל השמחה של כל הבריאה. ההתקרבות ודי כאן דווקא של הרחוקים ביותר. וככל שאדם יותר רחוק, אז ככה השמחה הרבה, הרבה, יותר, הרבה יותר גדולה. זה היה מצוות ניסוח המים. כמו שאמרנו קודם,
המצווה בטלה, העניין הרוחני שלה זה לא בטל. איך זה מתקיים היום, המצווה של ניסוח המים? איך ממשיכים היום מים לתאומות? אנחנו עכשיו בעקבת הדמשיכה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שהירידה הכי גדולה של נשמות ישראל זה עכשיו, זה בדור האחרון, בעקביים, בסוד העקביים של המשיח, בעקבת הדמשיכה. איך מקיימים את זה? אז זה מה שרבנו רמז לנו רמז גדול מאוד בדבר הזה. פעם רבנו אמר שרבי שמעון בר יוחאי היה בחינת עיר וקדיש משמעי הנחית. ראשי תיבות, זה פסוק בספר דניאל, ראשי תיבות שמעון, רמז על רבי שמעון. מה זה, מה הפירוש עיר וקדיש משמעי הנחית? מלאך קדוש שיורד מן השמיים. כי רבי שמעון בר יוחאי התחיל לגלות לנו את המים האלה. אבל כשרבי שמעון גילה לנו את זה, זה רק הייתה התחלה. זה היה גילוי מלמעלה שגילו לנו את הסוד של מצוות ניסוח המים, וזה הזוהר הקדוש. ותיקוני הזוהר, וכל הסודות שגילה רבי שמעון בר יוחאי, זה להתחיל לעורר את המים של בית השואבה. אומר רבנו, כשרבנו גילה את הסוד על רבי שמעון בר יוחאי, הוא אמר, ועכשיו יש בעולם נחל נובע מקור חוכמה, פסוק בספר יחזקאל, ראשי תיבות, נחמן. שהעניין של רבנו זה הנחל נובע מקור חוכמה, זה המצווה של ניסוח המים. שמצווה של ניסוח המים, התורה של רבנו זה המים שאנחנו שואבים. שואבים מהאור ומהנשמה של הצדיק האמת. ועל ידי שאנחנו מתחזקים בזה ומחזקים אחד את השני ומעוררים אחד את השני, על ידי זה אנחנו ממשיכים את המים האלה עד לתאומות. צריך לדעת, לפעמים שתי יהודים, שתי חברים, יושבים, לומדים ביחד, סיפורי מעשיות, ליקוטי מוהר"ן, מתחזקים בדיבורים של אמונה, ואם הם עושים את זה בתמימות ופשיטות, יכול להיות שעכשיו 5,000 נשמות, 10,000 נשמות מקבלות הרהורי תשובה. מדוע? כי האדם בא באמת, בנקודת אמת פנימית, נקודת אמת פנימית, כי הוא רק רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, לא כבוד, לא ממון, לא עכשיו לקבל תוארים, הוא רוצה להרגיש את הקשר ואת הקרבה עם הקדוש ברוך הוא. וככה יושבים חברים ועוסקים בתורה בנקודה הזאת, אז על ידי זה הם מקיימים ממש מצוות ניסוח המים, שהם מתחילים להתעורר, מתחילים ללמוד, מתחילים לעיין, זה נקרא, הם שואבים את המים, שואבים מהנחל נובע מקור חוכמה את המים. ככל שלומדים יותר ומתחזקים יותר ומבינים יותר, אז הם גם מקיימים את מצוות ניסוח המים. הם ממשיכים את האור הזה לנשמות הרחוקות ביותר. וברוך השם, אנחנו רואים שעכשיו, אנחנו כבר בשנת תשפ"א, סוכות תשפ"א, אנחנו ממש רואים איך שהנשמות רחוקות. עכשיו סיפרו לי, אי אפשר לתאר מאיזה מקומות אנשים מתעוררים בתשובה, כל כך רחוקים, לא ידעו כלום. ביום הכיפורים הזה, שמעתי שאנשים שלא ידעו בכלל שיש מושג של יום כיפורים, פתאום הרגישו שהם רוצים לצום, הלכו לבית כנסת, התעוררו והתחזקו. מאיפה ההתעוררות? ההתעוררות של כל יהודי שמתעורר עכשיו, הוא מתעורר מהמים שנובעים. המים שנובעים זה הנחל נובע מקור חוכמה, זה נשמת רבנו, זה התלמידים של רבנו, זה הרב, שכל מה שעובר על הרב, כל האיסורים שהרב מקבל על עצמו, שזה דברים נוראים מאוד, זה הכל אך ורק בשביל דבר אחד, להמשיך לעוד יהודי, לעוד נשמה את ההתעוררות הזאת. אז מצוות ניסוח המים, שעליה נאמר, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו, זה למעשה שאנחנו עוסקים, עם תמימות ופשיטות ונקודת אמת, ותמימות ופשיטות ונקודת אמת משמעותה שאדם לומד את התורה, מתחזק בתפילה, במצוות, בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא, להרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, ואז ממילא גם האדם ירגיש הרבה אהבת ישראל. שאנחנו עוסקים בתורה בכלל, ובפרט בתורה של הצדיק, האמת, עוסקים בצורה כזאת, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו ממשיכים אור לכל נשמות ישראל. עכשיו, כמו שאמרנו קודם, שזה שנת תשפ"א, שכולנו מקווים שזה השנה שבה נתבשר ונראה עין בעין, ושוב השם את שיבת ציון ואת הגאולה, ונראה את הרחמים של הקדוש ברוך הוא מתגלים על עם ישראל, אז אנחנו צריכים לדעת, אנחנו כל אחד מאיתנו לבד, עם חברים, ואם אפשר לדבר עם הרחוקים, להעיר לרחוקים, לראות את הנקודה הטובה בכל יהודי, לא להקפיד, להשתדל להפוך את כל הכעסים, את כל ההקפדות לעין טובה. על ידי זה, אנחנו ממשיכים ממש רוחניות אלוקות. זה הסוד המים שאנחנו מנסחים על גבי המזבח, מנסחים את זה לנשמות הרחוקות ביותר. ובאמת, לפני הקדוש ברוך הוא אין קרוב ורחוק, הוא אין סוף. ביחס לאין סוף, אין נקרא רחוק, אין קרוב. יש עת רצון. בשמיים יש עכשיו עת רצון מאוד מאוד גדולה,
ואדרבה, הקדוש ברוך הוא רוצה להעלות אותנו, להעלות אותנו מהגשמיות לרוחניות, מההסתרה אל הגילוי. נגיד נקודה קטנה בדבר הזה, בגלל שכשיש הסתרה, הסתרה זה נקרא שאנחנו לא מרגישים את האור של הקדוש ברוך הוא בתוכנו, לא מרגישים את העונג של הקדוש ברוך הוא, את האהבה של הקדוש ברוך הוא, את יראת השם, אנחנו לא מרגישים את זה בתוכנו. ואז ממילא האדם מחפש את החיות, את השמחה, את האושר, את התענוג שלו בעולם הזה. השנה הזאת, כך שמעתי בשם כמה צדיקים, שאמרו, העולם עולה למקום חדש. מה הכוונה עולה למקום חדש? עכשיו אפשר לגלות חיות חדשה, שמחה חדשה, עונג חדש, אהבה, אהבת השם, אהבת ישראל חדשה לגמרי. אנחנו רק צריכים להסכים למהלך הזה, לא להתנגד. שמעתי שאם מישהו אמר, תינוק, תופס את המוצץ בכל הכך שלא יוציאו לו מהפה. שלא נהיה כמו התינוקים האלה, שאנחנו לא מוכנים שהקדוש ברוך הוא ייקח לנו את העולם הזה. לא לפחד. אם הקדוש ברוך הוא לוקח לנו את העולם הזה, זה כדי לתת לנו דבר הרבה הרבה יותר גבוה, הרבה יותר רוחני, פי אין סוף יותר עושר, שמחה, תענוג. זה נפעור, זה ממש לצאת מחשיכה לאורה, מגלות לגאולה. אבל היצר המפחיד, הוא אומר, מה אתה תוותר על המוצץ, תוותר על איזה תענוג של העולם הזה? מה זאת אומרת, איך לא תאכל את הסטייק בארבע אחר הצהריים? איך אתה לא תעשן את מה שאתה צריך לעשן? אי אפשר לוותר על זה, לא, אפשר לוותר. כל יהודי יכול לוותר על זה, רק אנחנו ידוע שזה באמת מאוד קשה, אבל השנה הזאת, הקדוש ברוך הוא הולך להאיר לנו עניין אחר לגמרי. מציאות חדשה, הכל עניין אחר לגבי זה שהרבה אנשים דואגים, אבל לא זכינו להיות באומן בראש השנה. אני רוצה להגיד לכם משהו שאני שמחתי, שמעתי זה בשם אחד הצדיקים. אנחנו לא היינו באומן השנה, אומן הייתה אצלנו בראש השנה. איפה שהיה יהודי שמחובר עם הצדיק, בתמימות, בפשיטות, רבנו בא אליו. השנה הזאת רבנו אמר, 30 שנה אתם נוסעים אליי במסירות נפש, השנה אני רוצה לבוא אליכם. זה שנת גאולה, אני רוצה לבוא אליכם. יהי רצון שנראה את הרחמים, את החסדים, את האהבה האינסופית של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, וכל מה שאנחנו צריכים לעבור שיהיה בהמתקות גדולות, ברחמים גדולים, ובזכות כל החגים, בזכות הסוכות, הסוכה, ארבעת המינים, נזכה להיות בעולם הזה, בעולם הבא, כל החיים, תמיד בציל עדי מיימנות, תחת צל האמונה, נחסה תמיד בצילו של הקדוש ברוך הוא, נרגיש את הנועם של הקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם תהיה לנו שנה טובה ומבורכת. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.